טוב. עכשיו תביא לי את כל הכבל. טוב, נראה לי שאנחנו הולכים לעשות את הפלטפורמה. אוקיי, הם אמרו ש... כן, אוקיי, רגע, יש שם תיבה. טוב, מי ששואל, אני לא על גיימון, פשוט אני על פליי, אבל אני לא אעשה את זה. אבל רגע. שנייה נפלתי, מזל שפליטה, אתה רואה? אוקיי. אל תקראו לי צ'יטרים וכל זה. טוב. טוב. צריך... כבל פלוץ. מה? מה זה היה? מה? מה? טוב. רגע, אז רגע, תביא לי את כל הכבל. יוטיוב, מישהו שאל מה היה כתוב בצ'אט, your game mode, כי הייתי צריך game mode לשנייה, כי נתקע לי הזה, ולא שנייה נתקע לי. כן, נתקע לי המיינקראפט ונפל הזה, אז נפל לנו משהו, הקוש. מה קורה, משה? טוב, אז... היי, מה זה? מתי אתם קופצים? טוב, אני קוראת. לא, נפל סטפלינג! זו. טוב. נראה לי שנתחיל כבר בית אימא. אוקיי. תביא לי את ה... תביא לי את ה... תביא לי את ה... לא, את הספלינג. טוב, ככה. שנייה, אתה פוחד... ספלינג. תאסוף, רגע. צריך להשתמש בפלאי דקה. לא, לא, לא! לא! נפלתי! תעצור דקה, תעצור. לא, תעצור. כמה? שים אותם. נשמור אותם. טוב, יאללה, אתה בא נבנה כבר בית? מה יש באי הזה? אבל מה, אין עוד קריפר? אבל יש אנטי קריפר, אז מה? לא חובה, הוא בא בהפתעה, זה לא תמיד ככה. טוב, אני בינתיים בונה בית, אני על פליי כי אני לא... כי המקלדת שלי לא יציבה, המקלדת שלי לא כזה יציב. טוב, אולי תעזור לי כאילו מה... לא... יש לך להגיד? טוב, דלת.